טוב, אנחנו הולכים להפעיל תוכנה פלשפוינט, לעשות עדכון ולהראות איך זה עובד, איך התוכנה עובדת. טוב, אנחנו מקבלים פה הודעה, שמים וי על ההסכם ולוחצים באמצע בשביל להמשיך. מתחיל העדכון. טוב, יש לנו להמשיך. שואל אם אנחנו רוצים לעשות עדכון, אנחנו לוחצים על yes, כן? עוד פעם, שמים וי ומסכימים. שוב פעם לוחצים על yes, ומתחיל את העדכון. ככה לאט לאט הוא עושה כל העדכונים. כשהעדכון מוכן הוא נותן לנו הודעה, update complete. אנחנו סוגרים את זה. ומפעילים תוכנה מחדש. מגיעים לשלב של עדכון מחדש. עדכון של הפלאגינים. לאט לאט זה הולך. הנה זה אוטוטו מסיים. update models. טוב, עכשיו הכל בסדר. טרסט דאטה עלה. הכל בעצם אותו דבר, גם ניו ג'ניוס גם טרסט דאטה. מצד שמאל יש לנו את הניו ג'ניוס, ומצד ימין קצת מהניו ג'ניוס יש לנו את הטרסט דאטה, אוקיי? יש לנו את החלון פה, read new trust data, יש לנו חלון in, license plate, application list. application list אנחנו צריכים בשביל לבדוק סוג רכב,
מחשב מנוע, דברים כאלה, בוא נלחץ נראה. אז ככה, למשל, יש לנו פה, למשל אנחנו רוצים לבדוק איזה רכב, בוא נגיד BMW, נלך סתם לדוגמה ל-X5, GFS5, ואנחנו רואים פה נתונים של מחשבים ודגמים. זה בשביל לבדוק באיזה רכב, איזה מחשב קיים, אוקיי? אנחנו גם יכולים להתקדם ולפתוח, לראות עם מה אנחנו יכולים לקרוא את זה ואיך אנחנו יכולים לקרוא את זה. איך יש לנו פה את הכפתור של הדוקומנט, אז אנחנו יכולים לבדוק את זה בדיוק. פה יש לנו את ה-New Genius למעלה, למטה יש לנו את ה-Trust Data, את הפרוטוקול של Trust Data. אם אנחנו רוצים לראות איך להתחבר, אנחנו לוחצים על דוקומנט, הוא שואל אם להעלות אותו, כן, וממתינים טיפה, הנה, זה פותח לנו מה אנחנו צריכים להשתמש, ואיך אנחנו צריכים להתחבר למחשב עצמו. אוקיי? יופי. עכשיו, סוגרים את זה, ובואו נקרא איזה מחשב. יש לי על השולחן כרגע מחשב של סילברדו. אז בואו ננסה לקרוא אותו. בשביל לקרוא אותו אנחנו פשוט לוחצים על Read New Trust Data. אוקיי? ממתינים עד שהוא ייתן לנו להתקדם. אוקיי, נתן לנו להתקדם. יפה מאוד. עכשיו פה אנחנו מחפשים שברולט. שברולט. ונמצא פה סילברדו. ונראה. הנה. יש לנו סילברדוים. המחשב שלנו זה E86. נבחר את ה-E86. הנה, דלקו E86 בסוף רשום. לוחצים על Confirm. פה אנחנו בוחרים איך אנחנו רוצים לקרוא אותו, בבנץ' מוד, או לפתוח מחשב. אנחנו לא רוצים לפתוח מחשב, אנחנו בוחרים את הבנץ' מוד, אוקיי? ואנחנו צריכים לדעת איך להתחבר למחשב. בשביל לראות איך להתחבר למחשב, אנחנו לוחצים על כפתור דוקומנט. יופי. יש לנו פה שני דגמים. אחד זה 86A, שני זה 86B. איזה מהם אנחנו לא יודעים בלי לפתוח את המחשב, אז אנחנו פשוט מנסים אחד. אם לא הולך אחד, עוברים לשני. בשביל לראות איך להתחבר, יש לנו פה למטה כפתור manual. איתו אנחנו יכולים לבדוק איך להתחבר. אז אנחנו לוחצים על manual, מאשרים, הוא פותח לנו הסבר איך בדיוק להתחבר. אז אנחנו משתמשים עם כבלים האלה, עם חיבורים האלה, מתקדמים, ככה נראה המחשב, אוקיי? אנחנו גם יכולים לקרב את זה בשביל לראות יותר טוב. המינוס פה לא רואים אותו כל כך טוב, אבל הוא קיים פה. בשקע השחורה יש לנו את הגראונד, שזה המינוס, וכרגע אני מתחיל להתחבר למחשב. טוב, חיברנו את כל עצמה, נתקדם, נסגור את זה, ואנחנו מחברים חשמל לטרס דאטה, ולוחצים על כפתור אוקיי. עכשיו אנחנו בודקים אם הוא כן התחבר למחשב הזה. הנה עכשיו הולך Identification Progress, הוא מנסה לזהות את המחשב, אם הוא באמת מזהה אותו או לא מזהה אותו.
יופי, הוא זיהה אותו, וכרגע הוא מתחיל לקרוא אותו, MPC Reading in Progress. זה אומר שהוא התחיל לקרוא. פה בלוגים אנחנו רואים בדיוק מה הוא עושה, למעלה. אנחנו יכולים לראות מה הוא בדיוק עושה כרגע. רשום MPC Reading in Progress. זה אומר שכרגע הוא קורא MPC מהבית שלו. יופי, עכשיו הוא בודק את הקובץ. Check of the file in progress. הוא בודק אותו אם הוא באמת קרא אותו נכון. ועכשיו file transfer in progress. כרגע הוא מעביר את הקובץ לתוכנה פלשפוינט מטרסדאטה. העביר אותו, התקדם. עכשיו external flash reading in progress. עכשיו הוא קורא external flash. יופי. עכשיו הוא בודק קובץ אם הוא באמת קרא אותו תקין ואם הוא באמת קרא אותו טוב. יופי, הוא התקדם. עכשיו הוא קורא EPROM. יופי, עכשיו קיבלנו הודעה שהוא סיים לקרוא אותו והכל בסדר. ECU read completed. לוחצים OK. מקבלים חלון. פה אנחנו חייבים למלות פרטים. Vehicle license plate. מה זה אומר? זה מספר רכב. למשל מספר רכב 22-333-55. אוקיי? מודל. נגיד וזה 2016. Vehicle VIN. VIN, אני יודע שהרבה לא יודעים, אבל אנחנו יכולים לשים סתם ככה 17 מספרים. אם הוא לא קיים, חלק מהרכבים הוא מכניס אותו באופן אוטומטי. אז כרגע אנחנו צריכים להכניס 17 מספרים. נוט, למטה אתם יכולים לשלוח לי איזו הודעה מסוימת, אוקיי? אבל לא חייב. אז בעצם זה דברים הכי חשובים שאנחנו צריכים למלות. מילינו, מתקדמים, לוחצים על אוקיי. יופי. עכשיו הוא שואל אותנו אם אנחנו רוצים לשלוח קובץ למנג'ר. אנחנו אומרים כן, אנחנו רוצים. יש לנו פה בפולדר רשום תיקייה out. אנחנו לא משנים שום דבר. לא משנים תיקיות, הכל נשאר אותו דבר. אוקיי? פשוט לוחצים אוקיי. יופי. אחרי שלחצנו אוקיי, הוא אומר לנו שהוא שמר את הקובץ בתיקייה הזאת. אנחנו לוחצים אוקיי, זה תיקייה של התוכנה, ואנחנו רואים את הקובץ פה. יופי. עכשיו את הקובץ הזה בעצם אנחנו צריכים לשלוח אותו, להכין הזמנה. אוקיי? אני אראה את כל הדרך. את כל הדרך נראה בקצרה. למשל, יש לנו אזור האישי, אנחנו רוצים לפתוח הזמנה עכשיו, לוחצים upload form, אוקיי? E86, זה המחשב שיש לנו, אין לנו אותו פה. הרבה לא יודעים, אבל E86 הוא נקרא גם Bosch EDC 17
CP18, אוקיי? אבל בואו נגיד ואנחנו לא יודעים. אנחנו רושמים פה סילברדו. אוקיי, סילברדו. יש לנו פה עוד עדיין הרבה דברים. נגיד 6.6. אוקיי, יופי. יש לנו כבר פחות אפשרויות. אנחנו מסתכלים פה על השנה. זה 2010, זה 2014. יופי, 2014 מתאים לנו. זה המחשב, וכמו שאמרתי, EDC17, CP18, אנחנו פשוט לוחצים פעם אחת, זה ממלא אוטומטית את כל הדברים במספר רכב, אנחנו רושמים את המספר רכב שלנו, אוקיי, רשמנו אותו, מתקדמים. איזה קריאה זה? זה בנץ', קראנו אותו התחברות לפינים, איזה מכשיר? טרנסדאטה, איזה מכשיר זה? זה סלייב, איך קראנו אותו? אנחנו קראנו אותו כ-normal read, אוקיי? ואנחנו למשל פותחים לבטל את כל המערכת ירוקה. מתקדמים, אנחנו רוצים לשים את הקובץ. עכשיו, אנחנו קראנו אותו, אנחנו הולכים לתיקייה, ב-out, הנה זה הקובץ שקראנו אותו, ופשוט מושכים אותו לפה. מחכים עד שהוא ממלא עד הסוף, קיבלנו V, מתקדמים, אוקיי, סאבמיט, לוחצים על כפתור, הזמנה מוכנה, יופי. עכשיו הולכים וממתינים עד שהקובץ יהיה מוכן. טוב, ממתינים עד שמקבלים הודעה, הנה קיבלנו הודעה, פייל מוכן, יפה מאוד, הולכים, הנה הקובץ שלנו, שברולט סילברדו, אנחנו לוחצים על קליק to download, מורידים את הקובץ, יופי, הקובץ הורד, אנחנו רואים שהורדנו אותו, יופי, זה הקובץ, הורדנו אותו, הוא מוכן. עכשיו בשביל להכניס את הקובץ לתוכנה, אני גם ממליץ לכולם לעשות תיקיות במסך הבית של Windows, ולעשות דבר כזה. בואו נקפל את זה, ויש לנו פה רייס 2000, אנחנו הולכים חזרה, הנה יש לנו פה תיקייה out ותיקייה in, מה שאנחנו כן יכולים לעשות, ב-out ללחוץ על כפתור ימני של העכבר, ללחוץ על send to desktop, ובמצב כזה אנחנו עושים קיצור דרך לתיקייה out, הנה קיבלנו תיקייה out, אותו דבר אני ממליץ לעשות עם תיקייה in, send to desktop, הנה יש לנו תיקייה in, אוקיי? ואז אנחנו פחות צריכים לשבור את הראש, למה? כי אנחנו יכולים לסגור את זה, ואנחנו יודעים, out זה קבצים שאנחנו מושכים עם טרנסדאטה ומקבלים אותם בפלאשפוינט. עכשיו בשביל לשים תוכנה, אנחנו צריכים לפתוח תיקייה in, הנה עשינו קיצור דרך, הולכים לדאונלודס, לקובץ שעכשיו הורדנו, ופשוט מעבירים אותו לתיקייה in. יש, זה בפנים. אנחנו לא צריכים לעשות כלום פה בתיקייה יותר, אז אנחנו סוגרים אותה. הולכים חזרה לתוכנת פלאשפוינט. פותחים אותה. קודם כל, מתי שיש פה מלא רכבים, כשאתם עובדים כבר תקופה, אז הכי נוח זה לרשום פה בצד מספר רכב, ולמצוא אותו ולעבוד רק איתו, שלא יהיה לכם סלט. זה עוזר, אוקיי? עכשיו אנחנו רואים שיש לנו פה רק קובץ אחד שקראנו אותו. הסטטוס שלו, זה אוריגינל, קובץ מקורי שאנחנו קראנו אותו. אז איפה קובץ שאנחנו רוצים לרשום אותו? בשביל לרשום אותו אנחנו צריכים קודם כל ללחוץ על כפתור in. הנה הכפתור in. אנחנו לוחצים עליו. וגם פה אנחנו לא משנים כלום. כמו שזה בתיקייה in, זה נשאר בתיקייה in. לא לשנות פה כלום. יופי. מצוין.
לחצנו, קיבלנו עוד קובץ. יפה מאוד. אז הקובץ הזה אנחנו כבר יכולים לרשום אותו. אוקיי? אז איך רושמים? קודם כל אנחנו צריכים לבחור אותו. הנה, אם אנחנו בוחרים את הקובץ המקורי, אין לנו כפתור Write New Trust Data. אבל אם אנחנו מעבירים אותו למטה, אנחנו מקבלים כפתור Write New Trust Data. אוקיי? אז עכשיו אנחנו בוחרים, ובסטטוס אנחנו רואים שהוא Mod File, משונה. אנחנו בוחרים אותו, לוחצים על Write New Trust Data. יופי, לחצנו, הוא שואל אותנו אם באמת אנחנו רוצים לרשום אותו. כן, אנחנו באמת רוצים לרשום, לוחצים על Yes. מתקדמים, הוא שואל אותנו אם זה באמת זה המחשב. זה באמת המחשב, אנחנו לוחצים OK. עוד פעם, הוא עובר פעולה של אינדיפיקציה, הוא בודק אם זה באמת המחשב הנכון, אם אנחנו מחוברים למחשב שאנחנו רוצים לרשום את הקובץ, אם הוא שייך למחשב הזה. אז עוד פעם אנחנו צריכים להמתין את האינדיפיקציה שלו. ואנחנו רואים שהוא התחיל להעביר קובץ למכשיר. זאת אומרת כרגע מפלשפוינט הוא מעביר את הקובץ לטראסט דאטה. יופי. עכשיו הוא רושם לנו MPC Writing in Progress. עכשיו הוא התחיל לרשום את ה-MPC. אנחנו פשוט ממתינים ומסתכלים עד שהוא יסיים לרשום. הנה קווים זזים, הכל בסדר. הגיע לסוף, אנחנו עדיין לא נוגעים בכלום עד שאנחנו לא רואים ECU Writing Complete רשום. זה אומר שהוא סיים, ויש לנו פה כפתור OK. אנחנו לוחצים על כפתור OK, סיימנו לרשום, סיימנו את העבודה. קיבלנו גם הודעה, ECU Data Writing Completed. הכל מצוין, הכל סיימנו. פחות או יותר, גם עם Newgenius זה עובד אותו דבר. סבבה? ברור. אם יש שאלות, כמובן אתם יכולים לפנות אליי ולשאול אותי ישירות.